שלום לכם. אני שמח שאתם שותפים לפרויקט אדיר שאנחנו עושים יחד איתכם. פרויקט שמאפשר לסטודנטים להגשים באמת את היכולת שלהם למצוא מקום עבודה מיד בתום הלימודים, ומבחינתנו גם להשאיר אתכם בנגב וגם בגליל. המטרה שלנו שאותם סטודנטים שכבר עשו את הצעד הראשון ועברו ללמוד בנגב או בגליל, יישארו שם גם לאחר תום לימודיהם. כדי להבטיח זאת, אנחנו הקמנו את הפרויקט סטודנטים בונים עתיד. עלה הרעיון, בואו נתפוס את הסטודנטים בשנה האחרונה שלהם ללימודים. נחבר אותם למעסיקים, נתגמל את המעסיק וניתן מלגה לסטודנט. אנחנו מניחים שאם בן אדם נכנס למקום עבודה ומשתלב בעבודה, בדרך כלל הוא גם יישאר לגור באותו מקום שהוא עובד. פרויקט המלגות של הרשות לפיתוח הנגב והגליל שם אותנו גם על המפה. מופנה אלינו סטודנטים שמעוניינים להישאר לגור בדרום ולעסוק בתחום שלהם בפיתוח תוכנה, בעיצוב. יש משהו בדרום שמוציא מאנשים דברים טובים, חיוביים, אנרגיות טובות. פרויקט המלגות בעצם גרם לי להחליט בצורה נחרצת להישאר פה למשך עוד לפחות 3 שנים. אחת הסיבות שבחרנו בנגב היא בגלל התחושה שלנו שהפריחה שאנחנו רואים בנגב כרגע היא רק ההתחלה. ואנחנו חושבים שמספר שנים מהיום באר שבע תהפוך להיות מרכז ההייטק של הנגב, לא פחות מרמת החייל בתל אביב היום. לא ידעתי בדיוק מה הולך לקרות בסוף השנה, לא הייתי בטוחה שנמצא פה עבודה. הזמן התגלגל ופתאום רד פתחה פה מרכז פיתוח, והיא חיברה אותנו למלגה והתקבלנו וזהו, ומשם הכל התגלגל וזה היה כניסה נורא חלקה. באוניברסיטה שלחו מייל לכל הסטודנטים שיש אפשרות להישאר ולעבוד בנגב ולקבל מלגה מהמשרד לפיתוח הנגב. זה ישר קרץ לי לעין כי אני ממש אוהב את הדרום, ממש אוהב להישאר פה. רד החליטה לגייס אותי ולהציע לי להישאר בנגב, אז הבנתי שהתמזל מזלי ואני יכול להישאר. אנחנו עברנו מתל אביב לדרום, לנתיבות, לפארק תעשיות נועם, מתוך איזושהי שליחות באמת להפריח את הנושא של תעסוקה. פרויקט מלגות נתן לנו באמת את האפשרות לסייע לסטודנטים בצורה הטובה ביותר, ומה גם לעזור לנו לעודד אותם בסוף הלימודים שלהם להמשיך ולעבוד אצלנו פה בטרה. באמת מתוך מטרה שבסופו של דבר גם הסטודנטים ייהנו מזה וגם אנחנו. הפרויקט מקנה לנו אופציות באמת לחפש עוד משרות, פותח לנו אפשרויות, עוזרים לנו לחפש משרות. תכלס תשמע, אנשים רוצים להישאר בדרום. אני בהחלט רואה את עצמי נשארת פה אחרי שמסתיימת המלגה. כבר התמקמתי במקום שאני ארצה לגדל בו את המשפחה ואת הילדים שלי, אני לא מוצאת סיבה שאני לא אשאר בו. דרום בשבילי הוא הבית. דרום בשבילי הוא בית. הוא בית. דרום בשבילי הוא הבית. בית? שלווה. דרום בשבילי הוא שלווה. דרום בשבילי הוא בית. תודה רבה לכם על כך שאתם נותנים לנו את האפשרות להגשים את החזון שאני מאמין בו, של הבאת עוד 300,000 אנשים נוספים לנגב, כמו גם לגליל בעשור הקרוב.